אנחנו לאורח הבא, אנחנו אל שמואל וקנין. שמואל וקנין נשלח בגיל 8 למבדקי רמת משכל שבעקבותיהם הוא הוקפץ הישר מכיתה ד' לכיתה ו' וגם נשלח אל הטכניון. שם עד גיל 17 הוא למד בין השאר פסיכולוגיה, אקולוגיה, ארכיאולוגיה ומקצועות רפואיים שונים. הוא שותף לחיבור ספרים רבים, הוא שותף גם למחקרים רבים בנושאים של תרמודינמיקה, של תורת המידע, של הפילוסופיה של המדע בכלל. הוא חבר במכון לביו-אנרגיה, והיום הוא בן 20 והוא חייל בצהל. ערב טוב, שמואל. ערב טוב. קודם כל, מה עשית בבית הספר התיכון? בית הספר התיכון היה פרשה מוזרה במקצת. לא די שלא למדתי בו, אני לימדתי בו. ולא די שלימדתי בו, לימדתי בו את הכיתה שבה למדתי. כך שבית הספר התיכון נראה לי יותר כקונפליקט מאשר כתהליך של לימוד מתמשך. על כל פנים, סיימתי את בית הספר התיכון בגיל 16, במקביל ללימודים בטכניון, כאשר הושיתי לבוא לבחינות בלבד, וכך עשיתי. זאת אומרת, השביתות היו לגביך גורם בטל. כן, הם... היו או לא היו, זה אותו דבר. היו או לא היו, זה היה בדיוק אותו דבר. בוא נדבר על חלק מהדברים שאתה עושה עכשיו. אני מבין שאתה שותף להצלחה של חקר קריאת מחשבות. זה נכון? כן, זה נכון. אני אחד מן החברים בצוות של ארבעה מדענים, שפיתחו שיטה שנחשבת כיום לשיטה תקפה לקריאת מחשבות. השיטה הזאת מאפשרת היום להציב אלקטרודות על ראשו של אדם, לקבל את גלי המוח שלו בתהליך שנקרא EEG, ושבו משתמשים גם בבתי חולים, ובעזרת פונקציות מסובכות מאוד במתמטיקה, שכולן הוכנסו היום לתוכניות מחשב, להפוך את גלי המוח האלה, לאחר סינון של הפרעות, של רעשים, להפוך אותם למילה. הדבר שאליו הגענו היום זה מילון. כלומר, יש לי מערך שבו בצד האחד יש לי גלים מפוענחים, ובצד השני יש לי מילים. יש לי אפילו דוגמה פה. זאת אומרת, אתה קולט את גלי המוח שלי, ואתה יודע על פי הגלים על איזו מילה חשבתי? כן, בדיוק. לכמה מילים הגעתם במילון? כיום הגענו ל-70 מילים, כאשר השאיפה לגבי ההמשך היא להפוך את המילים האלה לאקוסטיקה, כלומר, לקלוט גלי מוח, להעביר אותם דרך מחשב, דרך מחשב בונה קול, ולבסוף לשמוע על מה חשבת בתוך טייפ. אתה יכול להראות לי דוגמה אולי? כן, בהחלט יכול. למשל. אני אראה לך את הדוגמה של המילה רבת המשמעויות חור. אבל זה תמיד מופיע באותה צורה של חור, נכון? זה אכן תמיד מופיע באותה צורה של חור. שים לב, זה מיפוי המוח. כן. ואילו החלק הזה הוא הפענוח המתמטי. כל פעם שאני רואה את הגרפים האלה, אני יכול לומר בביטחון שאתה חושב על המילה חור. ולא חשוב על איזה חור חשבת. גם נאמר חור בהשכלה? גם חור בהשכלה. לגבי מה שמשנה זה אוסף הצלילים, או מה שמכונה הפונמות. אוסף הצלילים הזה מתבטא באורח חד משמעי במוחך, בלי קשר הנשב ומדגיש לאסוציאציות שלך. אלה נחשבות לגבי כרעש, והן גם מורחקות על ידי המחשב. אולי נעבור לדברים אחרים, כן? בוא נצא מאחור הזה ונעבור לגבעה אחרת. בבקשה. אני מבין שאתם מטפסים במחקר אחר שאתה עושה, אתם מטפסים על הר מאוד גבוה. אתה קורא תגר על כל תורת היחסיות של איינשטיין. כן, זה לא בדיוק אני, אם כי אני חבר בשלוש קבוצות שעושות את זה. בקבוצה הראשונה חבר רב ומדען לשעבר מן הטכניון, כיום איש רפאל. הקבוצה הזאת ניסחה אפילו תורה שהיא אלטרנטיבית לאיינשטיין ולהערכתי טובה לא פחות, שלא לומר יותר. בקבוצה השנייה חבר מדען לשעבר שהיום הוא תעשיין משגשג ביותר ואשר רכש מעבדה שלמה לטכניון רק לצורך הזה. במעבדה הזאת נערכים כיום ניסויים ואם הם יצליחו אני חושב שזאת תהיה הפיכה כוללת בפיזיקה לכל ענפיה. ואילו בקבוצה השלישית ההולכת ומתגבשת חברים לא פחות ולא יותר מאשר משרד המסחר והתעשייה. הוא מממן קבוצת מדענים שעוסקת בכך. ואז נסגור את המאה ה-20 שהתחילה עם איינשטיין 20 שנה לפני שהיא תיגמר. כן, בלי ספק. בארץ. בלי ספק, יש לכבוד. הכל שמואל אתה עושה ביחד עם אחרים או יש דברים שאתה יכול לעשות גם לבד? חלק מסוים מן הדברים אני עושה לבד, אבל אני מעדיף עבודת צוות בכל שטח ושטח. למשל, מה פיתחת לבד? הדברים שפיתחתי לבד הם בעיקר בתחום העיוני. אני גם עובד בקבוצות מצומצמות. יש משהו מעשי שמצאת לבד ואולי תפתח אותו פעם? יש משהו מעשי או עתיד להיות מעשי שאותו פיתחתי עם אדם אחד, והרי זה צוות מצומצם, וזוהי נורה רבת נצילות, נורה שתאפשר קליטת אנרגיה ברמה נמוכה והפצת אור ברמה גבוהה פי כמה מהנורות הקיימות כיום.
בכל מה שאתה מבטיח לנו, אתה מתבסס על המדעים שקיימים עד היום, פיזיקה, מתמטיקה, על כל מה שקודמיך כבר המציאו. כן. אתה אפשר לסמוך על המדעים ולהמשיך מזה הלאה? חלילה. המילה לסמוך אינה מוכרת במדע. אתה לעולם אינך סומך. אתה יודע, אתה לומד, אתה מנסה לשפר, אבל אתה אף פעם לא סומך. מה עוד שבמאה ה-20 הוכיחו יותר ויותר שהמדעים המדויקים אינם מדויקים, ואני בספק לגבי המילה מדעים. הוכיחו למשל, וזה אדם בשם גדל, שהמתמטיקה אינה מסוגלת לתאר את היקום השלם. פשוט אינה מסוגלת. הוכיחו למשל שהפיזיקה אינה אלא דרך חשיבה. יש אפילו משל מפורסם של איינשטיין שטוען שהפיזיקה כמוה כלהסתכל בשעון, שכל מה שאנחנו יודעים עליו זה הטיקטוק ותנועת המחוגים, ומה שאנחנו מנסים לגלות זה המנגנון. תאר לך באיזה מצב. הפיזיקה גם סובלת מסכסוכים פנימיים קשים ביותר כיום, והיא נוטה יותר ויותר, אולי בגלל הסכסוכים האלה, למה שניתן לכנות אפילו מיסטיקה הודית. יש אפילו בפיזיקה מקרה שנקרא תורת העולמות הרבים. במקרה הזה, למשל, ברגע שמחליטים החלטה מסוימת לגבי חלקיק מסוים בתוך מאיץ, היקום משתכפל. פשוט נוצרים עוד ועוד יקום. אני לא יודע אם בפיזיקה, אבל כאן אתה יכול לסמוך עליי שאני לא אבין אם תמשיך בנושא הזה. כן, אז לא אמשיך. אבל אני רוצה לדעת, אין איזשהו עוגן בטוח, למשל, אתה יכול להתחיל ממשהו ולסמוך עליו משתיים ועוד שתיים עם ארבע, מהעובדה שבזמן שאנחנו מדברים כבר עברו נאמר 7 דקות או... לגבי שתי השאלות התשובה היא לא. אתה לא יכול לסמוך על כך ששתיים ועוד שתיים עם ארבע, מפני שיש שיטות בלוגיקה, מה שנקרא, שהיא התורה מבססת, המתמטיקה, שבהם שתיים ועוד שתיים עם אחד. אתה גם לא יכול לסמוך על כך שעברו 7 דקות, מפני שיש הרבה מאוד מקרים בפיזיקה שבהם הזמן הולך אחורה. הרבה מאוד מקרים כאלה. כן. אתה מעוניין לשמוע מקרה כזה? אבל תזדרז לפני שאני חוזר לרחם אמי. מה זאת אומרת הזמן הולך אחורה? יש מקרים בפיזיקה שבהם אנחנו מקבלים גלים שנעים אחורה בזמן. כלומר, הם נעים מן העתיד אל העבר. ולא די שהם נעים מן העתיד אל העבר, הם אפילו מביאים את המידע מן העתיד אל העבר. מה שעשוי להסביר תופעות מסוימות בפרפסיכולוגיה, אם מישהו יתרח לקשר בין הדברים. יש אפילו אפשרות בפיזיקה, ועל כך ודאי לא שמעת, יש אפשרות לבנות מכונת זמן. אני ראיתי את זה רק בסרטים מצוירים. ובכן, מסתבר שהסרטים המצוירים מתבססים על לא אחר מאשר מיודענו איינשטיין. ממשיכי דרכו של איינשטיין גזרו מתורת היחסות הכללית שלו אפשרות מסוימת לנסוע אחורה בזמן. מסתבר שאם יבנו חללית שצורתה תהיה גליל, והיא תסתובב מספיק מהר, ואם תהיה אפשרות טכנית לכך, היא תיצור סביבה מרחב כזה שבו היא תוכל לנסוע אחורה וקדימה בזמן. מובן מאליו שכל האנשים שיהיו בתוך החללית הזאת יוכלו לנסוע אחורה וקדימה בזמן. כדי להביא, הם גם יוכלו לנחות שם? כן, בלי ספק. כלומר, הכוונה היא לתנועה פיזיקלית. הם יוכלו להיות בפועל בעבר ובפועל בעתיד. הם יוכלו גם לתקן טעויות ולשנות את ההווה שממנו הם יצאו? לגבי השאלה הזאת יש חילוקי דעות כבדים. מה יקרה למשל אם אתה תיסע אחורה ותקטול את סבא שלך בקטטת שיקורים? זאת תהיה בעיה מסוימת. אבל בלי ספק הם יוכלו לבצע פעולות פיזיקליות כנראה מוגבלות. התורה כולה נקראת קווים דמויי זמן סגורים, למי שיתעניין בה. טוב, אז אני חשבתי שעל העבר אין מה להתווכח, מסתבר שגם על זה, העניינים לא סגורים. גם על כך. לגבי העתיד, אתה דיברת על פרפסיכולוגיה. כן. ואם העתיד ניתן לחיזוי עם אותה מכונת זמן באותה צורה? טוב, אני סבור שאין צורך במכונת... זאת אומרת, כמו אסטרולוגיה, פרפסיכולוגיה, הכל נכנס למדע? השאלה ברורה לי. אני סבור שאין צורך במכונת זמן ממשית, אמיתית, עשויה ממתכת, כדי לנוע אחורה וקדימה בזמן. הזיכרון שלנו, למשל, צורת תנועה אחורה בזמן. לעומת זאת, אפשר לבנות שיטות מתמטיות פיזיקליות שתאפשר לנו לחזות את העתיד בדיוק לא רע. כשאני מדבר על דיוק לא רע, אני מדבר על 80 מקרים מתוך 100. 80 מקרים מתוך 100 ניתנים לחיזוי מדויק. כלומר, אני יכול לשבת פה, לעשות שורת חישובים ולומר... עשית את זה פעם? כן, ודאי שעשיתי. ובדקת את זה? ודאי שבדקתי. לפי מה? לפי המציאות? בדקתי לפי המציאות. למשל, מה חזית? חזיתי את ההתנגשות באפיפיור, ועשיתי את זה לעיני עיתונאית מסוימת מן העיתון מעריב. כך ש... על כך אין לך לא. איזה דברים חזית שעוד לא קרו? אני חוזר למשל מלחמת קוריאה החדשה, אבל זה קצת מאוחר יותר. מתי? קצת מאוחר יותר. יש לי בעיות עם זמן, מפני שאין לי מחשב. לו היה לי מחשב, יכולתי לומר לך מתי. יש לך בעיות עם זמן, כי אתה לא יודע לאן הוא הולך. אני לא בטוח לאן הוא הולך. ומה אתה יכול להיעזר בעתיד? בכוכבים, אם לא בחיזוי המתמטי.
אתה סומך על הכוכבים? הכוכבים הם אכן שיטה סמלית מסוימת. למעשה שיתפתי בתקופה מסוימת פעולה עם אחד האסטרולוגים היותר מבריקים בישראל, שהוא אדם בעל מוח אנליטי יוצא מן הכלל, דני הרמן. שיתפתי איתו פעולה, הכוונה נתתי לו לבדוק מאורעות והשוויתי אותם אל תוצאות שאני קיבלתי. המתאם היה גבוה למדי, ואני מדבר על ניתוח סטטיסטי של נתונים ולא על דבר אחר. לגבי התורה שלי כאמור, אני ב-80% מן המקרים מצליח. טוב, אני מקווה שבדברים הטובים שאתה מנבא לנו, 80% תצדק, בדברים הרעים, 20% תטעה. 100% אחוז. תודה רבה לך, שמואל וקנין. תודה רבה.